בואו נדבר על כסף. הרבה יזמים בתחילת דרכם באים עם איזשהו רעיון למוצר שכנראה יכל היה להיות מוצר מנצח, אבל פשוט נמנעים מלהיכנס לתהליך של פיתוח וייצור כי הם לא רוצים לבזבז את מיטב כספם, ואני בהחלט מסכימה עם זה. אבל אם התהליך הזה תמיד חייב להיות כל כך יקר? לא בטוחה. ידע זה כוח. אם אתם מגיעים לתוך תהליך של פיתוח וייצור מוצר חדש עם ידע, עם טיפים, עם ניסיון, עם מישהו שמלווה אתכם כמו שצריך, אתם כנראה תחסכו הרבה כסף. כמו למשל להימנע מלעבור דרך חברות פיתוח וללכת דוך ליצרן עצמו שהוא זה שיפתח וייצר לכם את המוצר. או בחירה של חומרי גלם נכונים יותר למוצר שיכולים מאוד להוזיל לכם את העלויות. או למשל ההבחנה בין משווק לבין יצרן, איך אני יודעת שאני לא עובדת עם משווק שהולך לגזור עליי קופון בדרך ואני פונה ישירות ליצרן עצמו, או יכולות משא ומתן שיעזרו לי להוריד את הכמויות ולהתחיל עם סדרות ייצור מאוד קטנות. יש המון דברים שאפשר לעשות בדרך כדי לשמור על הכסף שלכם ולא לשרוף אותו בייצור הראשון שלכם. אם אתם רוצים לעשות את זה לבד, בבקשה, אם לא, אתם מוזמנים לפנות אליי, אני אשמח ללוות אתכם ולעזור לכם בפיתוח של המוצר הראשון שלכם. שיהיה לכם בהצלחה.